אני מבין שאתם עכשיו מסיימות כיתה ח', אבל אני רוצה לדבר איתכם על משהו שקשור לכם, וגם קשור לדבר שקורה מבחינתי היום. היום זה ההזכרה של הרב אליהו, אבא עליו השלום. לא היום, מחר בערב. ואני רוצה לחבר לכם את זה. מה זאת אומרת? אתם היום תחילת החיים. נכון, סיימתם שלב אחד בחיים. יש לכם עוד הרבה שלבים. תצטרכו לקבל החלטות, מה אתם עושות, לאיפה אתם הולכות. ומאוד חשוב שתדעו מה עתיד לקרות עם עם ישראל. השאלה אם אדם יכול באמת לדעת מה עתיד לקרות. אז זה לא כל כך מסובך. זאת אומרת, אם אדם מתבונן, זה בכלל לא מסובך. יש תהליך שאלוקים כתב אותו בתורה, בנביאים, בכתובים, בכל ספר שתפתחו, תמצאו אותו. למשל, קיבוץ גלויות. זה כתוב, ושב השם את צבותך ויחמך, ושב יקיבצך מכל העמים, אם יהיה נדחה בקצה השמיים, משם יקבצך השם, משם יקחיך, נכון? כתוב? כתוב ביחזקאל, כתוב בישעיה, וכתוב בירמיה. זה כבר קורה 130 שנה. אם פעם היינו פה 0.25% או 0.1%, נהיינו 0.5%, נהיינו 1%, נהיינו 5%, נהיינו 20%, היום אנחנו כבר כמעט 50%. זה תהליך שקורה, נכון? אתם רואות אותו? לפני 130 שנה היינו פה 0.25%. לפני 100 שנה היינו פה 0.5%, לפני 70 שנה היינו פה 5%, לפני 20 שנה, לפני 50 שנה היינו פה 20%, היום כמעט 50%. וכל מה זה ממשיך, אנחנו בתוך תהליך. יודעים איפה היינו, יודעים איפה נמצאים, יודעים איפה נהיה. לא רק בתחום הזה. ביהודה ושומרון, לפני 50 שנה לא היה יהודי אחד. היום יש את אלון מורה, ואת בית אל, ואת עופרה, ואת חברון, ואת ביתר, ואת אלעד, ויש 820 אלף יהודים היום ביהודה ושומרון, מעבר לקו הירוק. לפני 30 שנה, היו 100 אלף. לפני 50 שנה, היו אולי 10 אנשים. לאט לאט הנבואות מתקיימות, והן ימשיכו להתקיים, הן לא נעצרות. אשר הקדוש ברוך הוא הבטיח בונה ירושלים השם, לפני 100 שנה היו 10,000 יהודים בירושלים. היום יש שם כמעט 600 אלף. זה הולך ונבנה. כל הנבואות מתקיימות. יש עוד נבואה מאוד חשובה שחשוב לי שתדעו אותה. היא קשורה לרב, לרב אליהו. מה היה מיוחד ברב? יש הרבה סיפורים עליו. עכשיו יוצא הספר השמיני על הרב אליהו, שזה סיפורים על הרב, כל שנה יוצא ספר. ספר שמספר דברים מדהימים. אז מספר שהוא היה באדם מאוד, מאוד מאיר פנים, ומאוד מתחשב בכל אחד, ומכבד מאוד כל אחד. זה לא משנה ילד או ילדה או מבוגר או שר, או לא משנה. ממש, היה לו אהבת ישראל מדהימה לכל אחד. כמובן לילדים שלו, לאשתו, לרבנית. ממש, היה מאוד מיוחד. אבל גם הדברים שכולם זוכרים ומופלאים ביניהם זה שהוא היה מברך וזה היה קורה. או שהוא ישלם את השאלה והיה יודע גם דברים שקשה לראות ולהבין. יש, אם אני אומר לכם, יש 8 ספרים, אז תחשבו, בכל ספר יש מאות סיפורים. זה חיים שלמים ככה, זה לא אירוע כאן, אירוע שם. חיים שלמים הוא חי ככה. איך זה קורה? איך זה קורה שאדם מתפלל וזה קורה? זה לא מפליא. מה זה בן אדם? הרב לא היה בגובה 100 מטר. הוא היה בגובה שלי ושלכם. כמוני וכמוכם. בן אדם רגיל. ישן בלילה, קם בבוקר, הולך להתפלל, שותה כוס קפה, בובה. כמו כל אחד. איך זה קורה שהוא מתפלל וזה קורה? עכשיו, זה לא סיפור אחד, או זה 100 או 1,000 סיפורים. זה חיים שלמים ככה. אנחנו בתור ילדים, היינו רואים כל יום תור של אנשים והם לקבל ברכות. תור. לא? ואחר כך שמענו, כל אחד מספר איך הוא בירך, וזה קרה, ועוד אחד, ועוד 100, ועוד 1,000, איך זה קורה?
אתם יודעים מה שהוא אמר לנו? זה טעות לחשוב שזה אני. זה פשוט כולנו. רק שכולנו לא מודעים לזה. אני אסביר בטיפה יותר בעומק. עלינו לארץ ישראל. נכון, תיארנו מקודם שלפני 150 שנה, 130 שנה היו פה רק מעט יהודים, והיום יש פה הרבה יהודים. זה רק עלינו לארץ? או שזה ביטוי למשהו אחר? אז אנחנו כולנו מכירים מקריאת שמע, שיציאה לגלות זה כעס של השם, וחרף השם בכם, נכון? אם השם כועס, הוא מקשיב, אתה מדבר, הוא לא מקשיב לך, כי הוא כועס עליך. זה גלות, גלות זה, וחרף השם בכם. לכן כתוב שבגלות הרעים מתפעלים, השם לא היה שומע. גם כי אזעק ואשבע, סתם תפילתי. סקוט בענן לך מעבור תפילה. חלק מהגלות זה שהשם כועס עלינו, כי סיבות, לא משנה, כן? וממילא גם התפילות לא נשמעות. חלק מתהליך העלייה לארץ, זה לא רק שאתה עולה לארץ, אתה גר באלון מורה ואתה לא גר בווילנה. אלא שהשם אוהב אותך ומקשיב לך ולא סוגר את השערים של התפילה. ממילא זה לא רק הוא, וכולנו. רק מה יש בעיה לבן אדם לעם ש-1900 שנה היה סגור לו הכל? אתם יודעים מה קורה לאדם כזה? אני פעם פגשתי מישהו שלא הלכם עבר תאונה, היה רגיל ללכת, עבר תאונה, נשבר לו הירך, עצם הירך שלו, והיה עם גבס תקופה ארוכה. כשהוריד לו את הגבס, הוא יכול ללכת? הוא לא יכול ללכת. למה הוא לא יכול ללכת? אה? שכח, השרירים התנוונו כבר. הכל קיים, אבל כל צעד זה כאבי תופת. ולמזלו, הרופאים לחצו עליו לעשות מאמץ, ללכת עם הליכון ולצעוד, וכל צעד אחרי זה הדמעות. אני ראיתי, הוא היה חבר שלי. איזה סבל. באיזשהו שלב, הוא בכלל לא היה בטוח שהכל, הוא הלך לרופא, אמר לו, תבדוק אם הכל בסדר. אולי לא חיברתם שם טוב את זה. את העצמות, את השרירים, את הניתוח. אמר לו, מה קרה לך? אנחנו לא ילדים. אמר, תבדוק. עשה לו צילום, אמר לו, הכל בסדר. רק תתאמץ. היה הולך כל יום פיזיותרפיה, כאב, עד שהוא חזר להפעיל את הרגל. אז בהתחלה הוא הלך עם הליכון, אחר כך עם קביים, אחר כך עם קו אחד, אחר כך גם זה לא. אחר כך הלך רגיל. יש תהליך שאדם צריך להתרגל, להשתחרר מהשבר, מהמכה. 1900 שנה אנחנו עם גבס. חזרנו לארץ, הכל עובד, אבל אנחנו צריכים לדעת להפעיל את השריר הנכון. אז הרב אמר לנו, כולנו צריכים ללמוד להפעיל את השריר הנכון. לפעמים זה קשה. התרגלנו הפוך, התרגלנו כעם הפוך. הוא כל פעם היה אומר, מה אני חושב שזה אני? רק אני? מה פתאום? כל אחד. כל אחד יכול להתנהג במידות כמו שהוא היה מתנהג, להיות בשמחה כמו שהוא היה, באמונה כמו שהוא היה, בביטחון כמו שהוא היה, בתורה כמו שהוא היה, במידות, בזריזות כמו שהוא היה. זה לא, הוא לא היה מלאך. יש מום שהיה יותר מלאך, יכול להיות. הוא היה בן אדם שעבד. קשה בשביל זה. שהוא לא כועס, אני אומר לכם, זה פלא, אבל אנחנו בתור ילדים היינו שואבים גדולים. היה הרבה סיבות לכעוס עלינו. לא כעס. הוא לא כעס, הוא לא, הוא היה רב ראשי ומחובה. זה דיבר לשון הרע, הוא לא דיבר לשון הרע אף פעם. זה בטבעי? זה במאמץ.
זה לא בא לאופן טבעי. כן? לראות דברים בעין טובה. זה בא לו במאמץ. היה מתאמץ ללכת לחזק ילדים, לחזק בית הספר, לחזק כל פעולים, לחזק יישובים, לחזק. זה היה לנושא הכל יום לחזק אנשים. במאמץ. הוא עשה את זה, הוא עשה. וכזה שאנחנו גמל לו בכוח פלא כזה של, של ברכות, בכוח של לראות דברים באופן לא נתפס בכלל. כל כך הרבה סיפורים על, ה... על ה... היכולת הזאת. עכשיו, אני מספר לכם את זה. אנחנו בתוך תהליך. אז אתם היום בנות 13, 14? אני אומר לכם עכשיו באופן ברור, נכון? בעוד נגיד 5 או 10 שנים, יש היום מעבר לקו הירוק 820 אלף יהודים, בעוד 5 או 10 שנים יהיה מיליון. בעוד 20 שנה יש 2 מיליון. בסדר? זה פשוט. כן? יורפלנטי בני יותר. ברור. ערבים כל שנה עוזבים את הארץ, 30, 40 אלף ערבים כל שנה. ועוד 10 שנים יעזבו יותר. זה תהליך, אלוקים מבטיח אותו והוא קורה. השנה עזבו את עזה, 35 אלף ערבים. לאיפה? הלכו לאירופה. בדרך כלל הצעירים והמשכילים עזבו. זה תהליך שלא רואים אותו, אבל לאט לאט הוא מצטבר. לפני 100 שנה היו פה 80% ערבים, 20% יהודים, היום יש 80% יהודים, 20% ערבים. בעוד 10 שנים יהיה 90 ו-10, בסדר? זה תהליך שקורה, זה תהליך פיזי, חשוב, יקרה, צריך לעזור לו, בסדר? יש גם תהליך רוחני. אז בתהליך רוחני, לפני 60 שנה, כן? היו בארץ אולפנה אחת, שלוש ישיבות תיכוניות, ישיבה גבוהה אחת ושתי ישיבות הסתר. היום יש 120 אולפנות, 120 ישיבות תיכוניות, 80 ישיבות גבוהות וישיבות הסדר, ועוד איזה 30 מכינות ו-30 מדרשות. אבל לא רק בכמות, אלא גם באיכות. פעם היה סתום, עכשיו נפתח. לכל אחת פה. זה מחייב עבודה רוחנית. זאת הגאולה. לא רק שישנו בווילנה או במרקש ואנחנו נמצאים פה. נחמד, זה כבר ההורים שלנו עשו. לא רק שאלון מורה לא הייתה, היום קיימת. זה כבר ההורים עשו, צריך להמשיך לפתח, צריך להמשיך לעלות. מה היעד של הדור שלנו? זה היעד. היה סגור, נפתח. ננסה את הפיזיותרפיה הזאת, שמאפשרת לנו לפתוח שערים. ואין מי שלא יכול. אין דבר כזה. אין. כולנו שם. כולנו במקום הזה. כולנו יכולים לפתוח מי יותר מי פחות. איך עושים את זה? אפשר ללמוד. אפשר לקרוא את כל הספרים האלה, לראות איך הוא עשה את זה. אבל זה לא... זה, אנחנו לומדים את זה בכל שיעור. כל מה שלמדתם עד היום, זה בדיוק זה. איך עושים את זה יפה, שמח. הרב היה האדם הכי שמח שאני מכיר. הכי שמח שאני מכיר. קם בשמחה, רואה את הכל בשמחה. בעבודה זה לא דבר, הוא לא בא לו בקלות. לא תמיד הוא רואה את הכל בשמחה. תמיד היום מספר לנו, ראיתי מישהו, בא לי לא טוב בעין, הפכתי לי זה. אמרתי, מה אני אראה? אני באתי פה לחשוב רע על אנשים? היה הופך את זה לעין. אתם מכירו את הסיפורים האלה. זה עבודה רוחנית. לא לכעוס, זה עבודה רוחנית. מה, הרב היה ג'ינג'י. היה לו מספיק סיבות להתלקח. הוא היה צריך להפוך את זה. הופכים. זה ביכולתנו. לא לדבר לשון הרע, זה עבודה רוחנית. עושים אותה והיא קיימת. לקום בבוקר מוקדם, זה עבודה. עושים וזה קיים. לנצל כל רגע, זה עבודה. עושים, וזה קיים. עבודת ישראל זה עבודה. עובדים, וזה קיים. זה אף פעם לא בא כמתנה. לפעמים כן, חלקית, אבל בסוף זה עבודה. כשאתה עובד, יש תוצאות. אני גדלתי בתוך זה. אני יודע שלא כל אחד גדל בתוך זה.
אז אני מנצל את ההזדמנות הזאת להביא אתכם לחוויה. נסו להרגיש כאילו אתם גדלתם בתוך הבית הזה. אני מצייר לכם את זה, תדמיינו. איך זה? זה היה. נסו לחשוב שאתם כאילו בנות הבית. כאילו גדלתם בבית הזה. וראיתם איך זה קורה. ומבינות שזה גם אתם. זה גם אתם. זה המסר שיש לי לומר לכם. גם אתם. זאת משימת חיים, אבל שווה. להיות בחורה מאירה. להיות בחורה עם לב גדול, עם מחשבות גדולות, עם מעשים גדולים. לצמוח, להיות... להיות ראויה ל... לאבות ולאמאות שמהם באנו. הרי כל אחת פה. מאיפה היא באה? מאברהם, יצחק ויעקב, מהבעל שם טוב, מהבבא סאלי, מהבן איש חי, מהארי הקדוש, מרשב"י. מאיפה באנו? מאביי ורבא. מאיפה באנו? כולנו באנו משם. כולנו באנו משם. זה בגלים של כולנו. זה בפוטנציאל של כולנו. כולנו הבנים של ישעיהו, של ירמיהו, של יחזקאל, כולנו. זה, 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 זה אנחנו. רק נביא את זה מן הכוח אל הפועל. אני רוצה לברך אתכם, לעשות ברכה. שתהיו כולכם גדולות. שתהיו מוצלחות. שתהיו מבורכות. שתהיו עוצמתיות. שתהיו שמחות. שתהיו עם מידות טובות. עם עשייה גדולה, עם הצלחה גדולה, עם לב טהור, תביאו גאולה לעולם. וכן יהי רצון ולומר אמן.